היום מחזירים עטרה ליושנה. בלדים! בלדים! הם לקחו לנו את הבית. אנחנו נחזרנו אותו. מה העניין? סתם ראיתי את השמי למטה. נתן לי משפט התקיפה והפרתי את דיים מפחד שלי. אתה את התיקון שלך תעשה כאן. הגבעה הזאת שייכת לכפר. כולם ילכו ביתה, נגמר סיפור. שמשון שורף להם את השדות לפלישתים, לא בכדי לנקום, אלא בכדי להרתיע. פגיעה בו זה פגיעה בישראל. שמעון אלברמן הוא לא מישהו שאתה רוצה להתחבר אליו. אבל היום אמרו את זה פעם. כל גרגר באדמה הזאת קדוש.